כל הכבוד. פסוק למד זי. ויומר השם אל משה למור. דבר על בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. כפי שאמרנו, פרק תדבר. והיה לכם לציצית. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם וחיי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים אלוהיכם, אני השם אלוהיכם. אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים, אני השם אלוהיכם. זאת מצוות ציצית המפורסמת, שהרי אנחנו קוראים פרשה זו בכל יום ויום. נשאלת השאלה, מה זה עושה פה? כן, מדוע פרשת ציצית נמצאת איפה שהיא נמצאת? בעצם במה עסקנו עד עכשיו? עסקנו בארץ ישראל, בעבודה זרה, בשבת, ועכשיו אנחנו עסוקים בציצית. כלומר, ארבעה נושאים שונים הם המופיעים בפרשת שלח. אני חוזר, ארץ ישראל, עבודה זרה, שבת וציצית. מה המכנה המשותף של ארבע מצוות אלה? שהם שקולים כנגד כל התורה. כלומר, ארץ ישראל, שבת ועבודה זרה, ודאי שקולים כנגד כל התורה כולה. והציצית זה כדי לזכור את כל המצוות כולה, אם כן גם כן שקול כנגד כל התורה כולה, ולכן התורה שמה בבת אחת דברים שהם שקולים כנגד כל התורה. כן, בבקשה. מה פירוש שקול כנגד התורה כולה? בדיוק כמו שקול כנגד כל התורה כולה. המשמעות היא שזה כמו, איך לומר, ידית של כלי. אם אתה תופס את הידית, אתה תופס את הכל. נביא למשל דוגמה. ארץ ישראל היא חלק מן ההגדרה של האומה. כלומר, עם מוגדר בין היתר על ידי הטריטוריה ששייכת לו. יוצא לפי זה שאם התורה ניתנה לאומה, היא ניתנה לארץ ישראל. זאת אומרת, זה כלי הקיבול. אם אתה מדבר על עבודה זרה, פשיטה, הרי כל התורה כולה היא נאמנות למי שנתן את התורה. אם אתה נאמן למישהו אחר, זה הרס כל התורה כולה. עוד דבר לגבי השבת. שבת זאת עדות לבריאת העולם. מי שכופר בבריאת העולם, כופר בכל התורה כולה, כי הרי אין אפשרות, הרבה מאוד דברים לא יהיו מובנים אם אנחנו לא נניח את בריאת העולם, כפי שאומר הרמב״ם. מדוע שבת היא העדות? כי התורה אמרה, למה אני אומר לכם לשמור את השבת? כי ששת ימים עשה השם את השם מבית הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. זה אתה יכול לומר לי, כשאתה פוגש אדם ברחוב שלא מחזיק מזה, מה אתה אומר? זה בשבילו העדות. איך השבת בשבילו העדות? לפי טעמה של השבת, השבת היא העדות. כלומר, אני אגיד זה אחרת. הקושי לקבל את זה שהעולם נברא, זה שאנחנו רואים שהוא מתנהל על פי הטבע. נכון? אתה הולך בעולם, אתה רואה? מאז ומעולם, התפוחים נפלו מן העץ. מאז ומעולם, הגשם מרווה את האדמה. אז מדוע תאמר שהייתה לזה התחלה? זה הקושי החווייתי של האדם שמתהלך בעולם הזה. תודה רבה. אבל, אם אתה מסביר לו, שמה שאתה רואה עכשיו, זאת הפסקה זמנית, כי אנחנו נמצאים בתוך היום השביעי של הפסקה זמנית, כי אנחנו נמצאים בתוך היום השביעי של הבריאה, שבו שבת והיא נפש, אז הוא מתחיל להבין, זה בסדר, אז זה חלק מתוכנית. בינתיים צריך שהעולם יתנהל לפי חוקי טבע. ואז הקושי, מה? מה הקטע של הפסקה זמנית? אני עובר מהר מדי, אתה אומר. עברתי מהר כי חשבתי שהדברים האלה נלמדו על ידך, למדת פה ספר בראשית. לא, אבל אם זה, אתה לא זוכר, זה סימן שאני מורה גרוע, ולכן כדאי שאני אפסיק לתת שיעורים, כי הרי אם הדברים שלי לא נכנסים, אז זה סימן שזה לא שווה, אבל על הזמן שלכם, לא?
בשבילי? אז אני אפסיק. מה אתה אומר? לא, בסדר. הצלת עכשיו את עם ישראל. עכשיו, אנחנו רואים בספר בראשית שהקדוש ברוך הוא פועל. נכון? פועל ביום הראשון, הוא פועל. יהי אור. ביום השני הוא פועל, יהי רקיע. ביום השלישי, תדשי הארץ דשא. ביום הרביעי, יהי מאורות. ביום החמישי, ישרצו. ביום השישי, נעשה אדם. אם כן, בכל יום ויום, אנחנו רואים את הפעולה של הקדוש ברוך הוא. מה קורה ביום השביעי? פועל שלא לעשות. הוא לא עושה כלום. הוא פועל שלא לעשות. ברור? מתי יסתיים השביעי? מתי יסתיים היום השביעי? אנחנו עדיין בתוך היום השביעי. מסקנה, אנחנו היום בתוך הפסקה. נכון? אנחנו עכשיו באמצע הפסקה במעשי בראשית. אמת או לא? בסדר. אז עכשיו אני מבין, אם אתה נותן לי את האינפורמציה הזאת, אני יודע שאנחנו עכשיו בהפסקה זמנית של מעשה הבריאה. ואז הקושיה שיש לי על הבריאה, כיצד ייתכן שתאמר שיש בריאה, הרי אנחנו רואים שיש חוקות הטבע, הקושיה הזאת מתארצת מעצמה, שהרי אני מבין שמדובר בהפסקה. מה נותן לי את הידיעה הזאת? לא שמספרים לי כי זה כתוב בתורה, כי לא כל אדם קורא, אלא על ידי עצם זה שגם אני נוהג כך. אני פועל שישה ימים, שובט ביום השביעי. ואז אני מבין שהקדוש ברוך הוא שומר שבת, וזה מתארץ לי כל קושי. עד כאן ברור? בסדר. אז אם כך, שבת שקולה כנגד כל התורה כולה. עד כאן ברור? טוב. כמו כן גם ציצית, שאף היא מכוונת כנגד כל התורה כולה, וזכרתם את כל מצוות השם. עד כאן ברור? איך זוכים על ידי ציצית? זה שאלה אחרת, אבל קודם כל מצד התוכן. כן. אגב, מה זה ציצית? זה חוטים, נכון? זה חוטים, והחוטים האלה, כל אחד בפני עצמו, נכון? יש חוט פה, חוט פה, חוט פה. אבל, אף על פי, אף על פי שהם נפרדים, הם מחוברים בשורשם. יאיר מומחה לזה. אני יודע, זה לא חוכמה גדולה, אתה יודע גם לקשור ציציות, לא? אתה לא יודע? כן. בסדר. אם כך, יש פירוד, והפירוד הזה הוא גם מאוחד. זאת אומרת, בסופו של דבר יש שורש אחד לכל המציאות. כשמישהו כופר בזה שיש מקור אחד לכל המציאות, מה הוא עושה כדי להראות שאין מקור אחד? הוא מפריד, נכון? אם אני רוצה לכפור בזה שיש מקור אחד למציאות, מה אני אעשה? אני אפריד. מה עשה אותו אחד שחילל את השבת? מה הייתה המלאכה שהוא עשה? מקושש. מה זה מקושש? מפריד. לוקח עצים, מפריד אותם. אבל הפריד, אבל הסברנו שזה מאמר. שזה לא עושה. אמרנו שיש מספר פירושים למילה מקושש, נכון? אחד הפירושים זה הופך אותם לקש. לוקח עץ, מפריד אותו. גם זה יכול להיות. אז הוא לוקח את האחדות, מפריד אותה. כנגד זה מצוות הציצית, שלוקח את הפירוד, מחבר. לכן אם המשל, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. איך אפשר על ידי מצווה אחת לזכור את כולן? אומר המהר"ל על הפסוק, מצוות השם ברא מאירת עיניים. המהר"ל מתחיל מקושיה. היה צריך להגיד, מצוות השם ברות מאירות עיניים, נכון? הרי אמרנו לפתיכן, פיקודי השם ישרים, משמחי לב, משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. אז אם כן, כל הביטויים האלה ביטויים בשון רבים. פיקודי, משפטי, בשון רב. אז למה אתה אומר, מצוות השם ברה? היית צריך להגיד, מצוות השם ברות מאירות עיניים. הלא כן? אומר המהר"ל, כל המצוות שבתורה זה מצווה אחת. כלומר, כמו שבתוך מצווה אחת יש לך פרטים, ניתן לומר גם שכל התורה כולה היא מצווה אחת המתפרטת ל-613 פרטים. בדיוק כמו שנגיד במצוות תפילין, יש לי גם מצווה שזה יהיה שחור, וגם שזה יהיה מרובע, וגם שיהיו רצועות, וגם שיהיו פרשיות, אבל כל אחד ואחד מהפרטים האלה איננו מצווה בפני עצמה, אלא חלקים של מצווה אחת גדולה שהיא מצוות תפילין,
כמו כן גם ניתן לומר שכל התורה כולה זה מצווה אחת המתפרטת לתרי"ג פרטים. הדבר הזה נכנס לתודעה דרך הציצית. אני רואה פירוד והכל מחובר. לכן אני זוכר את כל מצוות השם כמצווה אחת. יש פה שאלה. איך מתיישבת האקסיומה שארץ ישראל ניתנה לעם ישראל? והיום לא השכילו גדולי הרבנים לעמוד נחרצות ולא לוותר על אף גרגר מאדמת הארץ. ועוד היד נטויה כשהם נותנים סיכוי למתן הגולן בעצם ישיבתם בממשלה. ראה ערך אוסלו. אז הוא שואל, איך זה שגדולי הרבנים לא יפנימו מה שכתוב בתורה? מה שהוא שואל. רוצים תשובה? מאוד. תשובה היא פשוטה, הם לא שמעו את השיעור שלי. טוב, מה? זאת לא, זאת תשובה נפלאה. הלאה. יש לך קושיה על התשובה, תגיד. אבל להגיד זה לא תשובה, זה גם לא קושיה. תשובה שלא מספק. הם לומדים בדיוק כמו שהרב לומד. הם לומדים כמו שאני לומד, אתה אומר. רק הם רואים בדברים האלה משהו אחר. הם לומדים את אותם שעות, יותר שעות, פחות שעות, לא משנה מה. הם מסקנות אחרות לגמרי, זה הכל. הם לא לומדים מה שאני לומד. הם בטוחים שהאמת אצלם, זה נכון. אבל תראה, הרבה פעמים אתה תשמע אצל רבנים ביטוי שהוא בושה וחרפה שהוא נאמר, אבל הוא נאמר. יישוב ארץ ישראל? יש עוד מצוות בתורה. מכיר את הביטוי הזה? שמעת את זה? זה כמו שתגיד לאיזה רב, למה כבודו אוכל בשר עם חלב? זה כתוב, לא תבשל גדי בחלב עמו. נו, באמת, אין עוד מצוות בתורה? אותו דבר, נכון? אף על פי כן, הדבר הזה נאמר משום מה. אז לך תתרץ. אני לא צריך לתרץ קושיות כאלה. בסדר? כן. אם היית יכול להכליל את כל התורה במצווה אחת, איך היית עושה את זה? אם הייתי יכול להכליל את כל התורה במצווה אחת, איך הייתי עושה זאת? יש ראיה מתוך דבריך שלא היית בתחילת השיעור. נכון. כי זה בדיוק מה שאמרנו בתחילת השיעור. שהפרשה דנה בארבעה עניינים שונים זה מזה, שהמכנה המשותף שלהם שמדובר ביסודות שמכילים את כל התורה כולה. פרשת שלח לך עוסקת בארץ ישראל, עבודה זרה, שבת וציצית. מה המכנה המשותף של כל ארבעת אלה? שכל אחד מארבעת אלה הוא כל התורה כולה, מבחינה זאת או אחרת. בסדר? זה דברים פשוטים. טוב, כן. אפשר גם לומר שארבעת הדברים האלה זה לא במקרה שהם ארבעה. כמה אותיות יש בשם של הקדוש ברוך הוא? ארבעה, נכון? אז מי שמבין זה ארץ ישראל, עבודה זרה, שבת וציצית, זה מכוון כנגד ארבע אותיות של שם הוויה. ומכיוון שאסור להפריד חלילה את שמו של הקדוש ברוך הוא, כי השם הוא אחד, מוכן גם אסור להפריד בין ארבע המצוות האלה. כן. כל החשיבות של המצוות הציצית, אנחנו רואים שהרבה העם לא מקיימים אותה, לא בגלל שהם חלילה פושרים, זה גם הלכתי. מכל מיני סיבות, חלק... לא הבנתי את השאלה. חלק העם לא הולכים עם ציצית. אתה מאיר על כך שחלק מן העם לא הולכים עם ציצית, וחלק מן העם לא מקיימים שבת, וחלק מן העם... פה ההבדל ציצית שהם לא כעושים עבירה, אלא יש להם על מה לסמוך. יש דעות שמועות ששלושת הדברים לא ללכת עם ציצית. אני לא מבין את השאלה. אתה אומר שהעם לא מקיים מצוות ציצית. רגע. רגע, בוא ננסה להבין בדיוק על מה אתה מדבר. אתה אומר שחלק מן העם לא מקיים מצוות ציצית. אז אם אני מבין אותך, אתה רוצה לומר שאותו חלק של העם, שאתה אומר שהוא לא מקיים מצוות ציצית, הם לובשים בגד של ארבע כנפות ולא מטילים בו ציצית. זה מה שאתה אומר. לא. אין אפשרות אחרת לא לקיים מצוות ציצית. יש, קודם כל, יש את הציצית הגדולה, הטלית הגדולה. אתה רוצה להגיד שאנשים לובשים טלית גדול ולא מטילים בו ציצית? לא, לא, כי המשמעות, לא. אני מסביר לך, סליחה, אבל יש פה אי דיוק בדבריך, במחילה מכבודך. כשאתה אומר אדם לא מקיים מצוות ציצית, הציור היחיד שיכול להצדיק אמירה כזאת,
זה אם האדם לוקח בגד של ארבע כנפות, לובש אותו ולא שם בו ציצית. לא, זה העבירה, זה לכולם. זה נקרא לא לקיים מצוות ציצית. לא, זה העבירה, לא, מחילה. לא הכוונה הזאת. הכוונה, כן, יש גם דעה, שאדם צריך ללכת עם הציצית עליו כל הזמן. סליחה, אתה אומר, כבודו אומר דבר לא נכון. אתה אומר, כן, שיש מצווה או שיש דעות כאלה בהלכה, שאדם חייב ללבוש בגד של ארבע כנפות עם ציצית. לא היה ולא נברא, אין דעה כזאת בהלכה. אני אומר לך, אני חותם לך. אתה לא רוצה להתווכח עם הלכה. למה אתה לא רוצה להתווכח איתי? זה חדש. אני מהר. מה זה משנה? לא, אבל זה נכון מה שאני אומר. אין מצווה ללבוש ציצית. יש. אין. שמים, לפחות מדי רבנה בטוח. לא, גם לא מדי רבנה ולא מדי אורייתא. אני... סליחה. אומר הרמב״ם, כדלהלן. קרה אגב נס, שהייתי צריך כרך ברמב״ם, ומצאנו אותו. טוב, טוב. הלכות ציצית להרמב״ם. הלכות ציצית. כותב הרמב״ם בהלכות ציצית פרק ג' הלכה י' א', אף על פי שאין אדם מחויב לקנות לו תלית להתעטף בה כדי שיעשה בציצית. נכון? אין אדם חייב. כלומר, אדם יכול כל החיים שלו לא ללבוש ציצית פעם אחת בחיים שלו ולא עבר עבירה. אין ראוי לאדם חסיד שיפטור עצמו ממצווה זו, אלא לעולם ישתדל להיות עטוף בכסות המחויבת בציצית כדי שיקיים מצווה זו. ובשעת התפילה צריך להיזהר ביותר. גנאי גדול הוא לתלמידי חכמים שהתפללו והם אינם עטופים. נכון? קראתי נכון ברמב״ם? זהו, אז מה אומר הרמב״ם? אותו דבר, שולחן ערוך. אותו דבר, גם המשנה ברורה אומר שראוי מאוד מאוד לשים ציצית, ושכתוב שלעתיד לבוא ישראל יהיו מצוינים במצוות ציצית, ושיבואו אומות העולם ויתפסו כל אחד מישראל בציצית שלו. כל זה כתוב במשנה ברורה. אבל הוא לא כותב בשום מקום שזה חובה, כי אין פוסק בעולם שיגיד שזה חובה לשים בגד כזה. אני חושב שאלה אותך שאלה יותר חריפה. שמה כבודו מהספרדים? נראה לי כן. יגיד לי כבודו, מי במשפחה שלו, מאבותיו ואבות אבותיו, לבשו ציצית? לבשו כולם? כן? תלית קטן, אני מקווה. כן, תלית קטן. בסדר, לא אמרתי כלום, אם כך. יכול להגיד, רבנו אותם וזה, זה רק בשנים האחרונות, אבל נזכיר את אז אני רוצה להגיד לך, שאצל הספרדים, לא לבשו ציצית. לא לבשו. בסדר? שלא יספרו סיפורים. לא לבשו. גם לא רבנים. סבא שלי לבש, שלך ברור. כן? אני לא בא עכשיו להגן על מישהו. סבא שלי דווקא לבש ציצית. טוב? מה? שקול כנגד כל התורה, לכן זה... למה שלא החייב... לכן זה טוב לחייב את עצמו. זה טוב שאדם ילבש ציצית. אני אגיד לכם סוד, גם אני לובש. יש לי פה ציצית. אני לא יודע אם זה מותר לי להגיד, כי זה יוהרה. לפי הפוסקים, אדם, לפחות אצל הספרדים, נהגו להכניס את הציציות. למה? כדי שלא ידעו שיש לך ציצית. מדוע? כי אם ידעו, זה גאווה. שאתה מראה שיש לך חסידות. לכן אני בזה עשיתי עבירה, גם עבירה בציבור, כן? שאני אמרתי שאני לובש תלית קטן. האם זה לא מתנגש אם הוריתם אותו? תעשי לי טובה, תענה בעצמך. תענה בעצמך. למה שאני אעשה את כל העבודה? מה קשור לאשכנזים? מה? האשכנזים מוציאים את הציציות. האשכנזים מוציאים את הציציות, נכון. למה? הם מוציאים את הציציות משום שהם סוברים שזה בכלל הוריתם אותו. כך אומר המגן אברהם. משום אתם, מי שמכניס את זה, זה יבוא על הפנים.
כן, בסדר, אז יש דעות שונות. אני רק רציתי להגיד, להזכיר את זה, שאצל הספרדים לא מוצאים את הציציות, משום שזו גאווה לומר שיש לך ציצית. כן. אז אתה שואל, מדוע התורה לא חייבה את האדם ללכת עם ציצית? תשובה. התורה חייבה את האדם ללכת עם ציצית. כשאתה לובש בגד של ארבע כנפות, התורה חייבה אותך לשים ציצית. אם אתה לא שם ציצית, אתה עבריין. התורה לא אמרה להיות לבוש כל היום. מותר להיכנס למקלחת, נכון? לפי התורה. מותר ללכת לבריכה. זאת אומרת שהאדם לא חייב להיות כל הזמן לבוש. אז כשהוא לבוש, דיינו עם בגד של ארבע כנפות, ישים ציצית. מה הגרסאות שיש בעניין סידורי הגדילים? הכנפות של הציצית, האם מספר העיגולים צריך להיות כגמטריה של י' כו' כנאמה או ריתם אותו, או שיש גרסאות נוספות, ומה הנכונה? הכל בסדר. כל אחד ואחד, הרי אין לנו הלכה ברורה, כיצד, כמה קריחות צריכות להיות וכו'. ולכן כל אחד ואחד נוהג כמנהג אבותיו, וזה בסדר. מה? מדאורייתא קשר ראשון הוא דאורייתא, כל השאר, זה שצריך לעשות קריחות, זה כן מצווה, יש מצווה דרבנן לשים קריחות. אבל כמה קריחות? כמה שאתה רוצה. כמובן, אדם לא משנה ממנהג אבותיו. אז יש מי שנהג 7, 8, 11, 13, יש מי שנהג י' כ' ו' כ' וכו' וכו'. ואלה ששמים את התחלת שנתגלתה, אז יש עוד סידורים אחרים, יש בערך 7 שיטות. יש פה שאלה הבאה. שקול, גם מבחינת שכר ועונש? לא. מה אתה אומר? בבקשה. ראיתי שכתוב שמי שקורא קריאת שמע בלי ציצית ותפילין כמעיד עדות שקר. זה לא קצת קשה על מישהו להגיד שמחליט שלא רוצה ללבוש בגד עם ארבע כנפות שהוא מעיד עדות שקר? אתה ראית, מי שקורא קריאת שמע בלי ציצית ותפילין כמעיד עדות שקר. אין משפט כזה. מי שקורא שמע בלי תפילין. לא, כוונה, מי שקורא קריאת שמע בלי תפילין, זה הכוונה. בלי תפילין, לא כתוב בלי ציצית. לא, מצטער. כלומר, זה מזכיר אחד שהולך לרב, אומר, כבוד הרב, למה כתוב שופטים ושוטרים ומלכים תיתן לך? שופטים ושוטרים, אני מבין, שון רבים, אבל המלכים, איך יכול להיות שני מלכים? צריך להיות כתוב מלך. אז הרב מתחיל לתת לו תירוצים, למה כתוב מלכים? בסוף, אחד בא אומר, הרב, אני ראיתי, לא כתוב מלכים בכלל. כתוב שופטים ושוטרים תיתן לך. וגם זה תשובה. כן. שלום כבוד הרב, לדעת הרמב״ם משמע שצריך ציצית בתפילה, משמע שבכל תפילה כולל ערבית, ובערבית אין חיוב לציציות. זה נכון, אבל זה מצד שזה גנאי לאדם, לאדם מכובד, שהוא לא שם, שהוא לא מראה שייכות למצווה. התימנים עושים תלית גם בלילה. נכון, התימנים שמים תלית גם בלילה. לכאורה זה פשט דברי הרמב״ם, נכון. לפחות בשבת, לא? בשבת, כן, כי זה ברייתא, לא, כי זה ברייתא מפורשת של רבי יהודה בר אלעאי, היה מקבל את השבת בסדינים המצויצים. איך כתוב? אז משמע שזה היה לכבוד שבת שהוא שם את הטלית. המנהג המקורי כן היה גם כן בתפילת ערבית של יום כיפור. אגב, גם אצל הספרדים המנהג הוא ללבוש, אני לא יודע, גם כנראה אצל האשכנזים, ללבוש טלית בערבית של יום הכיפורים. נכון? כן. אבל לא, אנו גם באבל הם... וגם בערבית של מוצאי יום הכיפורים. יש כאלה ששמים, יש כאלה ששמים. מה אתה אומר? אנו באבל. באבל, טוב. זה שהתימנים מתעטפים בתלית באבל, זה דינא דגמרא. זה שאחרים לא עושים את זה, זה לא בסדר. התימנים הם לא שינו פשוט. כן. אין הנידון דומה לראיה. ניתן לקיים מצוות יישוב ארץ ישראל בתוך הקו הירוק, ולאו דווקא ברמת הגולן. בשר וחלב, מצוות לא תעשה, בכל מקום ובכל זמן, ואדם חייב להוציא כל הונו, ובלבד שלא יעבור. מישהו הקשה. אני אמרתי שאלה שאומרים יש עוד מצוות חוץ מיישוב ארץ ישראל, אז, ואני אמרתי, מה זה יהיה אם אדם יאמר, יש עוד מצוות חוץ מבשר וחלב, הוא יאכל בשר וחלב, אז הוא אומר, זה אין הנידון מן הראיה, כי אדם שאוכל בשר וחלב, הוא עובר על מצוות לא תעשה. מה שאין כן, אדם, שלא מקיים יישוב ארץ ישראל רק ביטל עשה, והוא עוד שיכול גם לשב בתוך הקו הירוק, כי יהיה מצוות יישוב ארץ ישראל, נכון? מה? שישב רק על דלת אמות, וזהו. כן. אין הדין דוד דומה לרע, אז אין קושייתו קושייה כלל. בגלל שאם יאמר אדם,
תשמע, אני למשל מניח תפילין של ראש, תפילין של יד. תשמע, יש לי עוד הרבה דברים לעשות. כן, כמו כן גם יאמר אדם, אני מקיים חצי מצוות יישוב ארץ ישראל. הרי המצווה של יישוב ארץ ישראל זה לא מצווה פרטית. זה כאן מקור הטעות של השואל. שהשואל סבור, שמה זה מצוות יישוב ארץ ישראל? שזה מצווה עליי. כמו שיש לי מצווה להניח תפילין, יש לי מצווה לשבת בארץ ישראל. וזה לא נכון, זה לא המצווה בכלל. המצווה, כך לפחות כותב הרמב"ן, וכך כתבו הפוסקים בעקבות הרמב"ן, המצווה היא שהארץ תהיה כולה בידי ישראל. בידי האומה, זו מצווה על הכלל, לא מצווה על הפרט. לכן כל זמן שרמת הגולן איננה כבושה תחת ידינו, אז גם אני שאני יושב בתל אביב או בירושלים, אני עבריין. כי אני לא קיימתי את המצווה שהגולן יהיה תחת ידינו. מובן? ולכן אני בזה באמת לא קיימתי את המצווה כראוי. ואיך אני יודע? זה כותב את זה הרמב"ן שחור על גבי לבן. הנה, עוד נס קורה. שאני צריך את הספר, והספר מצוי כאן, תחת ידי. כותב הרמב"ן, מצוות עשה דלת, שנצטווינו לרשת הארץ אשר נתן האל יתעלה לאבותינו לאברהם יצחק וליעקב ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות או לשממה, והוא אומרו והורשתם את הארץ וישבתם בה כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה והתנחלתם את הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם, זה המצווה, ופרט אותה להם במצווה זו כולה בגבוליה ומצעריה, כמו שאמר, ובואו הר האמורי ואל כל שכניו, בערבה, בהר, בשפלה ובנגב ובחוף הים, וגומר. מה יש בגומר? מה כתוב בגומר הזה? ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת, שלא יניחו ממנה מקום. ככה הגדרה ברמב"ן. המצווה היא שלא יניחו ממנה מקום. כך שאם אדם אומר, אני קיימתי מצוות יישוב ארץ ישראל, כי אני גר ב... לא יודע איפה, ברמת השרון, אז זה לא נכון. כי המצווה היא לא מצווה עליו, היא מצווה על הכלל, שהארץ כולה תהיה בידי ישראל. אז אני בבעיה שאני גר איפה שאני גר? לא, אתה לא בבעיה בזה שאתה גר איפה שאתה גר. אבל הבעיה היא שאתה לא מקיים מצוות יישוב ארץ ישראל כל זמן שאינך פועל לשם כיבושה של הארץ כולה. אתה לא יכול לגור בכל מקום בבת אחת. אדם לא יכול לגור, אולי אתה לא יודע, אדם לא יכול לגור בשני מקומות אפילו. לא, כלומר, בזמן שאני פה אני לא שם. בסדר, נו, באמת. כשאני פה אני לא שם, כשאני שם אני לא פה. בסדר? מהאוטו לעמדה, מהעמדה לאוטו, איך אפשר? כן? מפתחות בפנים. עכשיו, אז השאלה, אז ברור שהכוונה היא שכל ישראל כולם יושבים בכל מקומותיהם. בסדר? אז אם אדם, למשל, לא הלך, הוא יכול להילחם בשביל שהארץ הזאת תהיה בידיו, הוא לא עושה את זה. הוא אומר, אני לא... לא אכפת לי מהצבא הזה. אז הוא בזה ביטל מצוות עשה. טוב, בבקשה. אני לא חושב שבקרא עושה הפרדה, אומר שמצוות יישוב ארץ ישראל מצווה כללית. כן. שלא היה לאדם חרדי. גם הציצית לכו, אז מצווה, הוא איתם אותו, היה צריך להיות וראית. זאת אומרת, אבל תקרא מצוות כלליות, בעצם עד שלא כולם יקרים אנחנו, לא יוצאים להגיד את החובה. אתה אומר, שמסגנון הכתוב, משתמע שמצוות ציצית גם היא מצווה כללית, שאין אנו מקיימים אותה כל זמן שלא כולם שמים ציצית. שהרי כתוב, וראיתם אותו. תשובה, לא נכון. למה? כשמצווה מנוסחת בתורה בלשון רבים, זה סימן שהיא מצווה על הפרט. כשהיא מנוסחת, זה כלל באופן כללי, זה לא לגמרי מדויק, אבל כשהיא מנוסחת בלשון יחיד, סימן שהיא על הכלל. למשל, אנוכי השם אלוהי, חה, אשר הוצאתי, חה, מארץ מצרים. עם מי הקדוש ברוך הוא דיבר? עם כלל ישראל. לכן דיבר בלשון יחיד. בסדר? זה בדיוק הפסוק, כן. ראה, אנוכי נותן לפניכם. ראה זה פנייה אל הכלל, אנחנו יכולים לתת לפניכם, לפני כל אחד ואחד. ראה זה לשון יחיד. סימן שזה פנייה אל הכלל. אנחנו יכולים לתת לפניכם, איך שזה מתפרד בכל אחד ואחד. שלום, השואל קורא לעצמו, זה קטע, אני מת על הדברים האלה. קורא לעצמו, הוא רוצה לדעת. שלום, כבוד הרב. משמע מדברי הרב, שמי שמתעטף בציצית בערבית, הוא חושב שהוא גדול מרבי יהודה.
שהרי רבי יהודה נהג כך רק בשבת. ובכן, מדברי הרב, זו גאווה. אז אך ישראל, אז איך ישראל מבצעים דבר זה? וכן במנחה, משמע זו גם גאווה. תשובה, אלה שמתעטפים בתפילה, הם עושים זה לכבוד התפילה. לכבוד התפילה זה מותר. מובן? חוץ מזה שהגאווה היא לגבי תלית קטן. שתלית קטן היא תוספת חסידות, ולכן יש גאווה בדבר. מה שאין כן, המעיל שאדם מתעטף בו, הרי התלית הגדולה היא כמעיל. אז המעיל כל אחד רואה. אז בזה אין ברירה. בזה התורה לא אמרה גאווה, לא גאווה. כן. אני מבקש לחזור כמה דקות אחר, הרב דיבר שושה לגבי הקשרים של הציצים. כן. זה ממש אין דבר כזה מצווה פרטית, שהרי אני מצווה כי אני שייך לכלל ישראל. זה אותו דבר. יש כן, אני מצווה כחלק מכלל ישראל, אבל יש אופני החיוב. למשל, יש מצוות לנשים, יש מצוות לגברים, יש מצוות לכהנים, יש מצוות למלך. אז זה ברור שכשהמלך מקיים מצווה שהיא מיוחדת למלך, הוא מקיים אותה מתוך כלל ישראל, אבל החיוב מוטל עליו. מה שאין כן, מצווה כללית, שהיא מוטלת על הכלל, לא על הפרט. מובן? בבקשה, כן. הרמב״ם הרי בסוף ספר המצוות נותן רשימה של מצוות שמוטלות על הכלל ולא על הפרט. למשל מצוות בניין בית המקדש. מי מחויב בבניין בית המקדש? תשובה, הכלל, לא הפרט. כלומר, לי אין מצווה פרטית לקחת בקרוון, לקחת קרוון מקדש, ובאמצע הלילה בהיעלם דעתו של הוואקף להעמיד את זה בהר הבית. אין לי מצווה כזאת. אם הייתה לי מצווה כזאת הייתי עושה, אבל אין לי מצווה כזאת. המצווה היא על הכלל. כן, הרב אמר קודם שלגבי מצווה ציצית כל אחד יעשה כמנהג אבותיו. כן, לגבי הקשרים, אז איך אני יכול להוסיף את חלק אם אבותיו לא נהגו? שאלה נפלאה, אני אומר את זה בדרך בציניות. כן, אני אחזור עליה למרות שלכאורה זו שאלה שלי אינה מתאימה לך. אתה שואל, אני אמרתי שכל אחד ינהג כמנהג אבותיו, ואז אם כך, איך אדם יכול היום להטיל תכלת בבגדו? הרי אבותיו לא נהגו כן. בסדר? והחידוש לא ברור. אני אשאל אותך שאלה אחרת. איך אדם יכול לאכול עגבניות? הרי העגבניות נתגלו רק לפני 500 שנה עם גילוי אמריקה, ולכן כל מי שאוכל צ'קצ'וקה נוהג שלא כמנהג אבותיו, שהרי אבותיו לפני 600 שנה לא אכלו עגבניות. אולי הם ניסה באוסר גם כן לחידוש. הרב יותר מפעם אחת הסביר לגבי נוסח התפילה. אני מסביר לך. רגע, אני מסביר לך. אפילו אני יכול לשאול אפילו יותר מזה. איך אדם יכול לכתוב בפנקסו, היום כף דלת באייר תפשין סמכת. הרי מעולם לא היה כף דלת באייר תפשין סמכת. אבותיו, אתה יכול לחפש בכל הכתבי יד שיש לנו מגדולי ישראל, הם מעולם לא רשמו את התאריך הזה. איך אפשר? אלא הכוונה שיש לנו כללים בהלכה, מה, איך להתמודד עם כל מצב ומצב. עכשיו, זה שאבותינו לא שמו תחלת, זה לא בגלל שהם לא רצו לשים תחלת, אלא כי לא היה להם. זה הכל. אלה שהיום שמים תחלת, או אלה שסבורים לגבי התחלת, לגביו זה ברור ב-100%? כמה אז היה ספק? גם אם נשאר ספק לכאורה. סליחה, יש פה הערה קטנה. לא יכול, לא יכול. הרב מערבב בין מושגים ציבור וכלל. אה? טוב, לא יודע. כן, מה אתה אומר? אתה אומר, שפעם היום אלה ששמים... ספק. אתה אומר, זה ספק. אז תשאל את השאלה האחרת לגמרי. תשאל, האם יש מקום היום לשים את התחלת או לא? האם הדבר הזה הוא ספק או ודאי וכדומה? זו השאלה שצריך לשאול. בסדר? זו השאלה. אפשר להוסיף עוד משהו? כן. כששאלתי את הרב בזמנו לגבי התחלת, אז הרב אמר ש... כאילו מה, אסמכת? הוא אמר כן, שנמצאו באקו, אני חושב, אבל באקו, איזה מיליון כאלו שחתוכים בדיוק באותו מקום, חילזון הארגמון הזה, אז זאת אומרת שכבר אז היה את התחלת, ולא ראינו שום מקור שהיה למישהו תחלת בזמנו. עד כאן. טוב, אני חושב, אני רוצה להתייחס לכל השאלות האלה, אבל מרוב שאלות נמנעת האפשרות של שיעור ברצף.
ולכן אני בשלב הזה לא אתייחס לשאלת התחלת, אני רוצה קודם כל להסביר את הפסוקים. אחר כך תישארנה שאלות מעשיות, מה עם התחלת, מה עם הגילויים הארכיאולוגיים ומה זה אומר, ואם יש ממצאים או אין ממצאים, בסדר? לאט לאט. אז קודם כל אנחנו לומדים על מצוות ציצית, בסדר? וכל הנושא של התחלת, של ארגמון כקוצים ותחלת של רדזין, אני שומר להמשך. עכשיו, בואו נראה עוד פעם. אם כן, יש פה מצווה שהיא שקולה כנגד כל התורה כולה, והיא נוגעת לבגדו של אדם. הבגד זה דבר מאוד מיוחד. הבגד זה תוספת על הטבע. עכשיו, מה התוספת הזאת אומרת? היא המגדירה את האדם כאדם. כלומר, אם אנחנו מחפשים איזושהי הגדרה שתסביר לנו מה ההבדל בין אדם לבין בהמה, אבל אנחנו נצטרך איזה מכנה משותף שהוא כולל את כל בני האדם בכדור הארץ בכל הדורות. אנחנו נמצא רק דבר אחד, זה הבגד. אין לך חברה אנושית שאין בה בגדים, יהיו אשר יהיו. למשל, חוט מסביב לצוואר. נכון? לא, מה? אין שבט בעולם שאין לו תוספת על, על, על הטבע, מבחינת הגוף. זה או חוט על הצוואר, או טבעת, צמידים, נוצות, צבע על הגוף וכדומה. מה? זה חלק מהזהות האנושית. לעומת זה, לא מצאנו שום בעל חיים שמתלבש. מה עם הכלבים של שייקין? יש בעלי חיים שבני אדם באכזריותם מלבישים אותם. כן? זה הכוונה. גם הסוס שמים לו הוקף. וגם החמור שמים לו מרדעת. וגם הכלבלב שמים לו סוודר אכזרי. וכדומה. אבל כל הדברים האלה הם תוספת שהאדם הכניס. זאת אומרת שאם אנחנו רואים איפה הקו המקביל, כן? הקו שעובר בין האדם לבין הבהמה, הבגד הוא בהחלט הגדרה מתאימה. עכשיו, מה הדבר הזה אומר? לא, זה אומר שהאדם חש צורך להבדיל את עצמו מן הסדר הטבעי. עכשיו, יכול להיות שזה עיוות. כלומר, יכול להיות, זה מה שאומרים הנודיסטים והנטוריסטים וכו', שצריך לחזור אל הטבע המקורי. אבל עובדה שזה לא נקלט. כן? כלומר, אפילו בחברות היותר מושחתות, היותר ליברליות, זה לא עובר. אבל במקור האדם נברא. במקור, כן. האדם נברא עירום, איפה? בגן עדן. הגן עדן זה לא בעולם הזה. ברגע שאתה מגיע לעולם הזה, יש לך לבוש. השכל לא מספיק להפגן העירום. נכון. השכל, אתה אומר, לא, זה לא הגדרה מספיק טובה. א', כי יש אנשים טיפשים. ב', יש בעלי חיים חכמים. נכון? אז ההגדרה השכלית היא הגדרה, הייתי אומר, כמותית במידה מסוימת. אם אתה רוצה סממן מובהק לאנושיות, הבגד הוא בהחלט סממן ברור. זאת אומרת, אם היית לוקח איזה ייצור מן המאדים שיבוא לעשות דוקטורט על כדור הארץ, אז הוא היה מגדיר את המינים השונים הנמצאים בפני כדור הארץ, הוא אומר, יש כאלה שמתלבשים, יש כאלה שלא. וזו ההגדרה שלו לאדם. האדם הוא המתלבש. האדם מדבר. יש אנשים שלא מדברים. יש חיות שמדברות. אבל תראה, כל הקושיות, זה אני מציע לך, כמו הקושיה הקודמת, תענה בעצמך. בסדר? עכשיו, ולכן, אפשר לומר, זה שיש ציון מיוחד לבני ישראל בבגדיהם, זה מהותי. כן? הסגולה הישראלית באה לידי ביטוי ממשי בצורת הבגד הישראלית. אז מה מיוחד בצורת הבגד שלנו? הציצית. בסדר? כלומר, יש סממנים ברורים ליהודי. יש גם סימנים בגופו. כן? לא תשחית פאת זקניך וכדומה. לא תקיפו פאת ראשכם. אז יש כמה דברים כאלה, ולא לעשות כתובת קרקע, ובבגד לשים ציצית. עכשיו, סתם בגד, ממה הוא עשוי? צמר. בגדים בימי קדם היו עשויים משני מינים. היה או צמר או פשטן. זה הבגדים שבני אדם לבשו. כשאדם לבש, נגיד, בגד משי,
זה היה דבר יוצא דופן. עשירים גדולים יכלו להרשות לעצמם. אבל סתם ככה, אדם לבש או בגד צמר, או בגד של פשטן. שאלה קטנה. מי לבש בגדי פשטן בימי קדם? לא. המצרים. מצרים הייתה מגדלת הפשטן הגדולה בעולם העתיק. עד כדי כך שהנהר של הנילוס מכונה בתורה בשם פישון, משום שמגדל פשטן, כך אומר המדרש רבה. ואכן באמת כל הבגדים שאנחנו רואים של כהני מצרים או סתם של המצרים, החתיכת בד הזאת שהם שמו, זה היה עשוי מפשטן. מה לבשו? נכון, הם גם לא לקחו ודאי צמר, כי צמר זה של האל שלהם. הכבשים נחשבו אצלם, הנחש משיל עורו ולובש עור חדש. נכון. עכשיו, מאיפה הוא לוקח את העור החדש? הוא לא הולך לחנות עורות. זה מעצמו בא. מי לבש בגדי צמר ומקדם? הרועים, השמיים, כן, עמים של רועי צון, היו לובשים בגדי צמר. מדוע? כי זה מה שהיה. בסדר? עכשיו, מכאן אתם מבינים את היסוד של הדעה בהלכה, היא הדעה של מרן, רבי יוסף קארו, שמדאורייתא חייבים בציצית רק בגדי צמר או פשטן. כי זה הבגד שהתורה דיברה עליו. כשאתה אומר על כנפי בגדיהם, על זה מדובר. זה לא שאין בגד עור או וכדומה, אבל נדבר על המצוי. שאלה נוספת. מה זה אומר, אם ככה, עבור יהודי שיוצא עכשיו ממצרים? עברי שיוצא ממצרים, והתורה אומרת לו לא ללבוש צמר ופשטים יחדיו. איך הוא מבין את זה? לא לתערב מצרים בישראל. לא לערב מצריות ועבריות. פשוט מאוד. עבריות. למה זה נקרא שעטנז? מה פירוש המילה שעטנז? כשנגיע למילה הזאת, בתנ"ך אנחנו נענה על השאלה הזאת. יש שני מקומות, אחד בספר ויקרא, אז עברנו את זה, אחד בספר דברים, עוד לא הגענו לזה. כשנגיע למילה, נדון בה. אז אם כך, איסור השעטנז היה ברור מאוד לעברי שלא לערב מצריות ועבריות. מדוע? משום שבאופן פשוט מצריות ועבריות הם דברים שקשה ליישב ביניהם. אבל אתה יכול ללבוש בגד פשטן, אין בעיה. כלומר, המצריות איננה פסולה מצד עצמה, גם העבריות איננה פסולה מצד עצמה חלילה. הערבוב הוא הנפסל. ובבגד כהן מותר שיש. לפי זה מתחיל להיות מובן מדוע בבגדי כהנים, בגדי הכהונה, יש שם תערובת של צמר ופשטים. מדוע? בקודש. כי בקודש, מה שנפרד בעולמנו זה, מאוחד שם. מאותה הסיבה, גם מה שבשר וחלב אסורים בעולם הזה, אף על פי שמותר לאכול בשר, מותר לאכול חלב, אבל אסור לערבב ביניהם, אצל המלאכי העליון, דווקא הם אוכלים בשר וחלב, נכון? ויקח בן בקר רך וטוב, ויקח חמאה וחלב, ובן הבקר אשר עשה, ויתן לפניהם תחת העץ ויוכלו. זאת אומרת שהם אכלו בשר, עם חלב. לא הייתה כל בעיה בדבר הזה. מדוע? כי הם מלאכי מעלה. כמו כן, גם לגבי האדם בישראל שאיננו כהן, בתוך הציצית שלו, שם נמצאת יסוד הכהונה האישית הפרטית של כל אחד מישראל, הקדושה שבבגדיו, ושם הוא יכול לשים שעטנז. הכיצד? אם יש לו בגד מפשטן, ואז חוטי הציצית יהיו אף הם מפשטן. אבל פתיל התכלת הוא עשוי מצמר. הכיצד יש לו שעטנז בבגדו? בציצית מותר, כפי שכתוב בתורה. לא תלבש שעטנז, צמר ופשטים יחדיו, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותיך אשר תכסה בה. אז מזה אתה לומד שאתה שם שעטנז בציצית. זאת אומרת, עכשיו, פה מתחיל להיות מאוד מובן הנושא של קורח. אתם זוכרים שקורח, כשהוא שאל על תלית שכולה תכלת, האם היא חייבת בציצית? מה הייתה הכוונה שלו? שמצאנו יסוד כהני אצל כל אחד ואחד מישראל, גם כשאיננו כהן. ברור? והראיה שיש יסוד כהני בכל אחד מישראל, זה שהתורה התירה תכלת בציצית של פשטן. עד כאן מובן? עכשיו פה נשאלת השאלה, באמת מדוע הקדושה הישראלית מופיעה דווקא בקצות הבגדים?
עכשיו צריך להבין מה זה הבגדים בכלל, כן? הבגדים מודדים את האדם, כן? לפי איך שאדם לובש, כך האדם משדר את מה שהוא חושב על עצמו, כן? הרי ברור שזה משקר ההופעה. אצל נשים זה עוד יותר בולט, אבל גם אצל גברים. שהאדם, דרך הבגדים שלו, רוצה למסור איזשהו מסר. למשל, אם הוא לובש בגדי חקי, סימן שהוא חייל. אם הוא לובש, אני יודע, כובע, הוא רוצה לומר איזושהי שייכות חברתית וכדומה. מה? גם אצל האדם ובבגד, שניים שייך מידות. מה? שניים שייך מידות. זהו, זה מודד. כמו שהבגד מודד את הגוף, כך המידות מודדות את הנפש. אני יכול לראות, נכון, הם לבושי הנפש. מדהים. ומדהים מלשון מידות. בגד מלשון בגידה. זה מאוד מעניין. נו, ואז מה? כי זה בוגד, כי האדם יכול להיות מושחת מבפנים וישים איזה בגד... כלומר, אתה עכשיו רוצה לפתוח דיון על מהות המילה בגד. כן, אבל אני לא מעוניין. אני מעוניין להסביר את הפרשה. ויש לי סדר בעברת... אנחנו מדים של מידות, אז גם בגד, שם בגידה, דבר על בגד. אבל זה מפריע לי. אני לא יכול, לא יכול לתת שיעור ככה. כל פעם זה... לפי דברי... לא מותר, אתה מבין? תשלח באינטרנט וזהו. כן. לפי דברי הרב, הייחודיות שמתבטאת באדם הוא הצורך בלבוש. אך אונקלוס תרגם את הפסוק ויהיה האדם, אני לא מכיר פסוק כזה. ויהי. ויהי, אבל הוא הוסיף הסתם. טוב, ויהי האדם לנפש חיה כרוח ממללה. דהיינו, יכולת הדיבור. נכון. על איזה אדם מדובר שם? שהדיבור היה אצלו הביטוי של הנפש החיה. על איזה אדם זה היה? אדם הראשון איפה? בגן עדן. בגן עדן. אני לא מדבר על האדם שבגן עדן, אני מדבר על האדם ההיסטורי. אצל האדם ההיסטורי, הדיבור לא בא לידי ביטוי, כי יש הרי הרבה בני אדם טיפשים. אז מה כן מבטא את האנושיות בעולם הזה? הבגדים. הרי ברגע שהאדם ירד לעולם הזה, ויעש השם אלוהים לאדם ולשתו, כותנות אור וילבישם. השואל קורא לעצמו כהנים לעבודתם, שלום כבוד הרב, משמע מדברי הרב שיכול להיות שמותר לאכול בשר בחלב במקדש, שזה מקור השורש כמו צמר ופשתין בבגדי הכהנים. כן, היה מקום לומר את זה. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים שבשורש הקודש דברים שנפרדים שם מתאחדים, אז לכאורה כמו שאנחנו מתירים צמר ופשתין במקדש לכהנים, כך אולי נתיר גם בשר בחלב לכהנים. מה התשובה? שלא. מדוע? לא יודע. ככה. בסדר. אני מסביר פה איזה עיקרון. אני לא יודע ליישב כל פרט ופרט. קודם הרב אמר שהפרשה עצמה מחדרת. יש מצוות שם, כל התורה כולה, זה ארבעת המצוות האלה. השאלה זה, האם המצוות שסועבות אותה, זאת אומרת, קורח ומרים, מאוד להפריד. האם יש קשר בין מה שכתוב כאן לבין פרשת קורח למשל, שעוד לא קראנו אותה? פרשת מרים יש לה קשר לארץ ישראל, זה דיברנו עליו מקודם, כן? והסברנו שקדושת הפה זה קדושת הארץ, כי הארץ היא הפה. לא בכדי אגב המילה פה והמילה פה זה אותן אותיות, פה זה המקום. אבל לא, לא, אי אפשר להאריך בזה עכשיו. עכשיו, יוצא שיש באדם, יש משהו שמכוון כנגד מידותיו, וזה הבגדים שלו, ויש מלבד המידות קדושת המעשים שיוצאים מן המידות האלה. זאת אומרת, איך אומר הרמב״ם? אדם שיש לו מידות ישרות, אז יש לו גם מעשים ישרים בעקבות המידות האלה. אז יוצא שהיוצא מן הבגד, החוט הלבן, החוטים הלבנים שיוצאים מבגדו של האדם, הם מכוונים כנגד קדושת המעשים. מה זה פתילת חלט? כן. פתילת חלט זה יסוד הקדושה הנבדלת שבתוך המעשים. מדוע? הרי אמרו חז"ל, תחלת דומה לים. ים דומה לרקיע. רקיע דומה ללבנת הספיר. לבנת הספיר דומה לכיסא הכבוד. כדמיון הקוף לאדם. כלומר, יש... אפשר לומר, השתלשלות אנלוגית, כלומר, דימויים
אחד אחרי השני, שמובילים מהקצה היותר תחתון, מהתחלת שבבגד שלי, עד כיסא הכבוד. זאת אומרת, זה חוט החורז, אפשר לומר, את כל המציאות. יש בהתחלת, אם כן, יסוד פנתאיסטי, נוכחות אלוהית בכל מדרגה ומדרגה של המציאות. זה התחלת. זאת אומרת, אז הקצה של הבגד, שזה הדבר היותר רחוק באדם, יש באדם דבר עיקרי, הנשמה. יותר חיצוני, הנפש. יותר חיצוני, הגוף. יותר חיצוני מן הגוף, הבגד. יותר חיצוני מן הבגד, הקצה של הבגד. יותר קיצוני שבקיצוני, החוט היוצא מן הקצה. ושם אנחנו רואים את הקישור עם הראשית שבראשית, דהיינו כיסא הכבוד. מובן? בבחינת סוף מעשה ומחשבה תחילה. עכשיו בואו נראה בפסוקים מה הכתוב אומר. פסוק למד ח' דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם. הם זה גוף שלישי, נכון? הם זה גוף שלישי. ועשו להם ציצית על כפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. כלומר, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מסתכל עליכם בכלל. אני מדבר עם משה, שמשה יגיד להם. כל זמן שהם לא עשו את הציצית, הם לא מעניינים אותי. אבל עשיתם כבר, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם. הקדוש ברוך הוא כבר פונה לגוף שני. מי שכבר עשה את הציצית, יש כבר פנייה של הקדוש ברוך הוא אליו. והיה לכם ציצית. אז מה הציצית? המצווה מתחילה לפעול בנפש. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם כל מצוותי ועשיתם קדושים אלוהיכם. ואז עוברים לגוף ראשון, אני השם אלוהיכם. כלומר, יש איזו התאחדות של האני של האדם עם האני העליון. זה מה שהמצווה פועלת, מגוף שלישי לגוף שני עד לגוף ראשון. שתי שאלות, על מה רומזים הבגדים השחורים של החרדים? יש הרבה דברים, הבגדים השחורים, יש בזה צד של אבלות על החורבן, יש בזה צד של אצטלה דרבנן, שכתוב בגמרא שרבנים לובשים שחור וכדומה. גם כתוב בהלכה שלא, אדם לא צריך ללבוש בגדים שבולטים יותר מדי וכו'. שאלה נוספת, מדוע הציצית, התפילין וארץ ישראל שקולות כנגד כל התורה כולה? טוב, ארץ ישראל שקולה כנגד כל התורה כולה, משום שארץ ישראל היא חלק מהגדרה של העם. עם הוא מוגדר בין היתר על ידי הטריטוריה השייכת לו. ומכיוון שהתורה ניתנה לישראל, אז ארץ ישראל היא חלק מן המקבל של התורה. לכן, אם אין לך מקבל, אין תורה. לכן ארץ ישראל שקולה כנגד כל התורה כולה. הציצית, כנגד כל התורה כולה, משום שתי סיבות. משום שהיא האחרית של הכל, כן? הרי הציצית היא בקצה של הבגד, אז זה האחרית של הכל. ולכן זה כולל את הכל. נוסף על כך, הציצית עשויה מחוטים מפורדים המאוחדים בקשר אחד. וזה עניינה של כל התורה כולה, כפי שאומר המהר"ל, שמצוות השם ברא מיראת עיניים, ולא מצוות השם ברות מיראת עיניים, משום שכל המצוות כולן הן בעצם פרטים, תרי"ג פרטים של מצווה אחת כוללת. לגבי התפילין, מדוע זה כולל את כל התורה כולה? זה השואל שואל. השואל שואל, מדוע ארץ ישראל תפילין וציצית שקולות כנגד כל התורה כולה. אז אני עניתי על ארץ ישראל, עניתי על ציצית. על תפילין? לא שמענו. לא דיברנו. טוב. אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אני השם אלוהיכם. זאת אומרת שיש התאחדות של ההכרה של האני שלי עם האני העליון. או במילים אחרות, כמו שכותב הרב קוק באורות הקודש, מדוע המשנה אמרה עשה רצונך כרצונו? כי רצונך באמת אינו אלא רצונו. מה אני באמת רוצה? מה שאני באמת רוצה זה מה שהשם רוצה. וזה מתגלה על ידי הציצית. עכשיו הערה קטנה לגבי התחלת שבימינו נתגלתה. כן? כלומר, יש לנו ידיעה שעוד בתקופת האמוראים הייתה התחלת קיימת בעולם. עדיין הייתה תחלת. עם הזמן, התחלת נגנזה. כלומר, אין לנו יותר תחלת. מצער מאוד.
זה גם דבר נדיר, כלומר גם בזמן שהייתה תחלת בעולם, התחלת הייתה דבר יקר, ולא כל אדם יכול היה להרשות לעצמו לשים תחלת בבגדו. עכשיו, לא, לא, לא. השאלה היא למה הפסיק היצור של התחלת? השאלה היא למה זה הפסיק? אז באמת לא כל הרבנים ידעו למה זה הפסיק, וזאת הייתה באמת קושיה. כלומר, למשל, כשהרבי מרדזין טען לפני כמאה שנה שהוא מצא את התחלת בחזרה, כי הוא זיהה את הדג הנקרא דיונון, דג הדיו, כהדג שממנו הוא צריך לעשות תחלת, אז התחילה התכתבות בין הרבנים בנושא הזה. כן? הרבה מאמרים נכתבו, יש כאלה שהסכימו, יש כאלה שדחו וכו' וכו'. אחת הקושיות, אני חושב שזה רב חיים מבריסקי, קשה את הקושיה הזאת, הוא אומר, אם הדג הזה, שהוא דג ידוע, לא השתמשו בו לעשות תחלת, אז יש קושיה, למה הפסיקו? כלומר, כל זמן שלא תסביר לי מדוע זה יפסיק, אני לא יכול להסכים עם הזיהוי שלך. עכשיו, בימינו אנחנו כן גילינו למה זה יפסיק. הייתה פשוט גזרה לפני 1400 שנה של הקיסר הביזנטי להפסיק את ייצור התחלת. והם השתמשו, הקיסר המשיך לעשות ייצור, הקיסרים הביזנטיים המשיכו לייצר את התחלת, אך ורק לבגדי המלך בלבד, והיה אסור לכל אדם בעולם ללבוש תחלת חוץ מהם. אז זה מסביר מדוע זה יפסיק. מה? לפני 1400 שנה. וזה המשיך עד... המשיכו אגב ביוון לייצר את התחלת בשביל המלך עד הכיבוש הערבי, הכיבוש הטורקי יותר נכון, שהטורקים כבשו את קונסטנטינופוליס, הלוא היא קושטה. כן, כן, שם לא קונסטנטין, אני דיברתי על העיר קונסטנטינופוליס. כן, אז הייתה גזרה באיזשהו שלב של הקיסרים הביזנטיים להפסיק את ייצור התחלת, והותר השימוש בבגד הזה אך ורק למלכים. אז לכן אנחנו יודעים עכשיו למה זה יפסיק. עכשיו, בדורות האחרונים נעשו מאמצים לגלות את התחלת, והסימנים די ברורים שאכן התחלת הקדומה נמצאה. יש היום שלוש טענות שונות לגבי הזיהוי של התחלת. יש עדיין התחלת של רדזין, שלובשים אותה גם חסידי ברסלב. היא יותר זולה אגב, והיא בנויה על החומר שיוצא מדג הדיו. ועם כל הכבוד, סביר שזה לא זה. יש דעה אחרת שזה מהדג הנקרא ינטינה, זאת השיטה של הרב הרצוג. ולאחרונה, מה שמצאו יותר בשוק, זה התחלת שיוצאת מהקונחייה, נקראת ארגמון כהקוצים, או בלטינית, מורקס טרונקולוס. מורקס טרונקולוס. זה הכי יקר, אבל זה כנראה גם האמת. יש הרבה טענות בכיוון הזה, ספרות ענפה. רגע, הדבר היותר משכנע מכל זה, יש רבנים שמאוד לא אוהבים מה שאני הולך להגיד, אבל ככה אני חושב, ההוכחה הארכיאולוגית. שהרי מצאו בחפירות ארכיאולוגיות מתקני צביעה במקומות שהגמרא אומרת שהיו מייצרים את התחלת. דיינו בצור, צידון, אזור אקו, דור, עתלית, כל המקומות האלה שבהם היה ידוע מימי קדם שהיו מייצרים את התחלת, ונמצאו שם מתקני צביעה עתיקים עם שארית של צבע כחול, ואנחנו רואים ליד המקומות האלה, למשל באתלית, נמצאו מיליון קונחיות של המורקס טרונקולוס, כולן פצועות באותו מקום שכדי להוציא משם את החומר שממנו עושים את הצבע. אז תגידו, יש כאלה שאומרים, אנחנו לא בונים הלכה על ארכיאולוגיה. אני שואל, וזאת מניין? הלו, הרב קוק, באגרותיו, כשהוא רוצה לקבוע את השיעור של קביצה, אז הוא אומר, שמעתי ממגידי אמת שנמצאו ביצים חנותות בפירמידות בגודל של הביצים שלנו. וכן הרמב"ן, כשהגיע לארץ, הוא רצה לקבוע את הגודל של השקל, כמה זה שקל של ההלכה, הסתמך על שקל מכסף מימי קדם שנמצא, כנראה מתקופת בר כוכבא או של המרד הגדול. הוא מצא את השקל הזה, ועל פי זה הוא קבע. אם כך, אנחנו רואים שנתונים ארכיאולוגיים, אם הם בדוקים, מבוססים, אכן כן יכולים לשמש כראיה הלכתית. רגע. כבוד הרב, האם יש משמעות מוסרית
שהפסיק התחלת. בוודאי, זה חלק מסילוק השכינה. כלומר, כיוון שחשכו עיניהם של ישראל עם החורבן, אז הרבה דברים הלכו ונגנזו, ותפארתם של ישראל הלכה ונעלמה. בימינו, ברוך השם, תפארתם של ישראל הולכת ושבה אל מקומה, ולכן אין פלא גם שנמצא התחלת. שאלה הבאה, האם לא אומרים שגם ואהבת לרעך כמוך הוא שורש לכל התורה כולה, כמו שהלל מעמיד את התורה על רגל אחת? אכן כן. אני מתקשה להבין את דברי הרב. היות וישנן מצוות שנראות קלות, ובכל זאת אמרו חז"ל שהן, אני לא רואה את המשך השאלה, כי אנשי האינטרנט לא רוצים להעלות את השאלה. אז לצערי הרב, לא אוכל לענות על שאלתך היפה. כן, סירה. ובכל זאת אמרו חז"ל שהן שקולות נגד כל התורה, כגון, כמו מצוות פטר רחם כבדומני. לא. כן, בבקשה. מי ששם תחלת שילו התחלת ההלכתית. יש בוודאי בזה בעיה. הבעיה היא שברגע שאדם עושה את זה, יוצא שיש לו חלק מהחוטים לבנים, חלק מהחוטים בצבע אחר, ואז זה מנומר. דבר מנומר הוא פחות מכובד. יש גם בעיה הלכתית שהחוטים של הציצית צריכים להיות בצבע של הבגד שאתה לובש או לבן. אז מה שאתה אומר שבל תעשה עדיף, זה במידה ואתה חושב שהכחול הזה מסופק, אבל אם ודאי לך, זה משהו אחר. רגע, אבל הרב, מחילה, הרב אמר לי לפני כמה זמן שאני תולדת חלת, שגם אם הרב אמר שאדם הולך עם תחלת, גם בזמן שהתחלת היא אמיתית, כולם יודעים זה, אין חובה ללכת עם תחלת. אתה הולך עם תחלת, זה לא מעכב. לא, אמרתי שאין חובה ללכת עם תחלת, אמרתי שהתחלת אינה מעכבת, זה משהו אחר. זאת אומרת, אדם יצא ידי מצוות ציצית, גם הוא לבש רק לבן. לכן אנחנו היום גם רואים שאנשים לובשים תחלת לבנה. מי יתיר להם? כיוון שאנחנו רואים שתחלת, לפחות לכך לפי ההלכה, אינה מעכבת. כן, מה אתה רוצה? לבן זה עשייה וחלת זה נתינה, זה עניין של השם הזה, וגם כל עם ישראל למצב של נתינה, מעצמו השם או משהו? יעיין הכבודו בעולת ראייה על מצוות ציצית. כל טוב, שלום.